وهي كوم رومي لو يمويم والشمع عليهم ويجيد لهم نرثها يا عمدو دبري مردخاي كي هجيد لها مشر هو يهودي ويرومون كي المردخاي بري عم يشتاح ولا ويمو لهم حما ويبز بعينو يشلا وحيوز بمردخاي لبدا كي هجيد لها عم مردخاي ويبكش همون ماشي كل هيهودي مشار أخل من هو تحش بيرش عن مردخاي بحد شهر يشن وحد نيسان بيشنا شدم عسرة لما لا تحش بيرش يبي الفور هو الجيرون لفني همون يوم ليوم ميحداش بحدش شدم عصار وحدش بانو لخديجة إيفو بروش عين شاو لو فيم كي كركزة إيش قول عيا ذي عوسي هم لوخا لو في الجنزي هم مالاخ ويوسر هم مالاخ انضبط مي عاليوذا ويتنو لهمون بندم بدونا صرير هي يهودي ويا مرهم مالاخ لهمون حتى زمنو ذنوك وهوم لا عاشد بك طبيعي لخا ويدور وسافر يا مالاخ بحد شهور يشان بيش لشو عزور يان ويكون بكافر عشر سواه بان هشميت لهر ولبيد كل يهودي من نعر وعد زوج طفو نوشين بيوم احد بيشلش عصر لهذاش شنم عصر وحذاش اذار وشلال ام لغز فاذ شاغن كذب لهنار هندوذ بخل مدينة ومدينة جولو الى خلها عميم ليه يثعثي ذيم ليوم هزاء هوروسيم يوسو ذحوفين بذبر همالخ وهدو ثني التنوب بشوشن هبيرا وهمالخ وهمون يو شابو لشتاث وهو عير شوشان نوذخا يخي همان أرور همون أرور همون בואו, תנו לו להיכנס, תנו לו ההומון להיכנס עם הליצן שלו, איפה הוא? איפה המחיאות כפיים להומון? איפה הוא? מסכנים עבדו קשה כל כך. הליצן, איפה הליצן? לא, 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 שב, שב, שב. קריאת המגילה בערב החג הייתה תמיד אות
לפתיחת חגיגות והשתתויות בראש העין, ולפעמים גם לנקמות קטנות. בשנות ה-50, כשראש העין עוד הייתה מחנה עולים, קבוצת נערים התחפשה למורים והלכו לביתו של המורי האמיתי. הוציאו ממנו את החגורה ואת השוט והתחילו לחלע, להרביץ בו. תוך כדי שהם שרים, ויתלו את הומון על העז. וזאת כדי שירגיש משהו ממה שהם סובלים ממנו כל השנה. המצוקה אז הייתה קשה, אבל כל הילדים הלכו ללמוד. היו הורים שהיו צריכים לחלק את העיפרון לארבעה חלקים, כדי שלכל ילד יהיה במלך טוב. והילדים היו תמיד רבים, מי יקבל את החלק הזה עם המוחק? זוכרים? הסנדוויץ' היה שתי פרוסות לחם עבות, ובאמצע אוכבות חתיכת מרגרינה. בית הספר היה אולי במרחק של 2 קילומטר, ועד שהילד היה מגיע לכיתה, המרגרינה כבר הייתה נמסה ומרוחה על כל המחברות. וכשהיה צריך לכתוב, העיפרון הקטן היה מתחלק על הנייר ולא כותב. והמורי, שהפך בינתיים בבית הספר למורה, ולא היה לו שוט, על פי החוק, היה מסרב להבין למה הילד לא כותב. ובנימה סדיסטית, היה מרים את הילד בשתי אוזניו ושר, ויתלו את הומון על העז. זהו, בימי המורי היה השוט, ובבית הספר היו האוזניים. אבל פורים זה פורים, ובראש העין זו חגיגה לעיניים וגם לאוזניים. היה חג פורים שמח. بروشا ما كما هبت استي
הלב שלו נשבר מיד זרק את רשתי מה שהיה נגמר מיד זרק את רשתי עפה כמו פרפר שלום שלום ורב טוב לשמוח יסיבה כי על העץ המנית לה יש מסיבה על הג'ינה ראש העין בשלי כל עם ישראל נשיר נרקוד בואו נהי הג'מעה הלדינה ראש העין יחד עם ערוץ לעין נשיר נרקוד תורים ביד ג'מעה أروح مع المعروف مرتفع يا سلام عليكم يهودي كتب بالتورا لا توف هيوتا ادم لبدو اعسي له عزر كنقدو بيرش رشي زخاء عزر لا زخاء كنقدو واني زخيتي لإشا شهي عزر نقدي ان يوم شلوت بالبلي اتموا ام كل مين اتعانوت وما عانوت اني عبدت كشي واتا لما لو قمت ببوكر لما قمت ببوكر لما تاخر لما تلاخر لما ولما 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 كيلو يتحتنا عم مخونا ولو عم بن ادم يوم احد تحيله متعن وتشلا واني امرتي اني صريخ لازم لزي شوف امرتي اني اصعق عليها ما تروصها من مني وهي محيخت اني راساتي هي لي باع المدرني
أمرتي لها هي ما هذا الباع المديرني أمرها لي باع المديرني المجال كوني لا إشاش اللوم التانى بيوم هائم وعسيلها فتاعة أمرتي هي بس إدر شش حود أشين وأني مدفدف بلواح الشناه يوم آخر يوم آخر يوم شلو أحميت يوم هائم وصف صف يقيع يوم هائم يلعن أبوه وأني كمو باع المديرني الأختي يشر وكانيتي لا متانة شرشيرت مكيزف تهور أخشف أمرتي نخين الروحة حقيقي الأختي للشوك نخنستي لحنو تدكي وأني أمر له أني روسيتك حقيقي ليوم هائم أمر لي حي أمي أمرتي يوم هائم بيت أحمد أمر لي هن تستكلها كل مسو الدريم على الشلحان وأني رأي بأمت مسو الدريم أحد لي هذا الشيني أحد لي الشيني كما حيالي وأني مستكل أتش تصادع عيني بدق أحد ششاخ أبلو شام على الشلحان مع عيناي معصومات مسأحن بعيناي الشخيفة شلو كما ميلر أمرتي زيه وزي شلمتي عطف لي إتزي يفي وهل أختيها ببيتا فتحتي أتحب الله هي رحتي أني طائب ما زي هدق ملوح أمرتي اندفر مشتو فوتو شتفتي أوتو ملوح أمرتي اندفر نشري أوتو بمايم شعتايم نشأر بتو خمايم ملوح اشتقعتي لك أحتي أبرزل لك لكلم ويتحلتي مشف شيف أوتو مشف شيف مكولك كبونين عدشي هوسيتي لاعور أني طائب ملوح أمرتي ها يا ممزير هذا نتحك ماله نرتياح تعكشان اخنستي اوتو للسير ويتحلتي لها ارتياح اوتو شاعتاي مني مرتياح اوتو اخشب اني فتاحة السير ما اني روئي اني لو روئي هدك اين انو نعلم رك بيروري مشلدك امرتي عند براعي كرهم ميلخ هلخ ملوح ما هلخ ما اني عوسي اخشب هتوش اشتي ما هي فتحتي سيف ربي شلش لا إشا وأني رؤي تقطحون كفلتي فيش أمرتي هيا نعسى كفلتي ما فيش المكسو أخشب كم اسمت السيفر علم ما كوم أني شوفر كما بيسيم معرب بعين بيروري ليحيم ما خنيش زورك بفنيم إتا بيروري مش لما مزر شلانو موسيف كاخا فلفل حريف كركم حوايد زنجبيل عسيتي من مينو كبوس قلويات وعخشف كنيقة دميلاح اخنستي شتي كوسوت شل سكر وعربفتي وعخشف يا سالي يوفي شل بسيك عخشف عشيتي كدوري كم اسمت السفر وكما حتي خوت شل جيزر كما بتمونا شل السفر سمتي بسير وهرتحتي شعر اني بوتيح السير اها هكي في الدموخان سقرتي أخشف عرقتي تشلحن ماهر كمو بحاك واني محكي لعيزر كنقديش التقيها صوف صوف اكيعها عيزر هي رؤات الشلحان وهي مستكلت علي عمحيوخ ممزيري كنقدي كأميرت صوف صوف إلا فنوة ممزير ويشفالي هذا الشلحان أخشف هي مستكلت على الجيزر وها الجيزر مستكل عليها وهي مستكلت علي واني مستكل على الجيزر واف احد لو مدبر صوف صوف لك حاحد يخالبي اني رؤيه لو يخل الف لوع امرتي زي هزمان لتتلقي تمتانا هوصيتي الشرشيرة تقروا عينيها واني كمو باع الموديرني الاختي شامة ما احوريها قف واني عوند لها الشرشيرة وبديري خنيكا خامي مشيش كسات عد أني روسي لسقور الشرشيرت ما عسي صوتا نفلا لي الشرشيرت لتو خمس شل هدك يا حريم أبوك لو هسبيق ما عسالي وهي بحيوخ ما توق أمرت لي هيا بعلي ما هيوم أني أفشل هكول أمرتي هيا ما عز يا سامتو لفاحوت لمدنوء تاليكا لو عبرو 24 شاعوت وأني حوزر هبيت باعرف وهي بوتحت لي تدلت وأمرت لي يا حبيبي هي خنتي لخدك شأتا أهيب بطلتي يدايم يشفتي لي يد الشلحان سماح وتوفلف أني رؤي صلاحات تك شأني أهيب وهالرياح كان عيدة بيرختي لك أحتي حتي خلبه يو ملواح يوتر ملواح من الممزر شلي
بنتر محرومي خنيسة اتكل ملح شايب اما كولة. تأمينوا لي تأمينوا لي شأن نحن الجبارين كم ماشي ان هي حزاقين تمد هالنوشيم يبيلوا اوتانو هيا تودار فالحة هلو
תגידו, אם לא היו נשים, על מה הייתם מתלוננים כל היום, אה? המגילה לא פרטה את סיפור יחסיהן של ושתי ואסתר, והאמת היא שזה קטע מאוד מסקרן. מה היה שם ביניהן? אגב, אני במשפחה שלי לא מצאתי אף גבר אחד שנשא שתי נשים. בכלל, בניגוד לדעה המקובלת, רוב הגברים בתימן בקושי הסתדרו עם אישה אחת. ממש כמו כאן בארץ. ההבדל היחיד בין ישראל לתימן, אני חושבת, הוא ששם, בתימן, האישה הראשונה ידעה על האישה השנייה. يلا المباني اللي مغلون قلبها قسي هي قلبتي قسا وانا قلبي عليها برشي يلا المباني اللي مغلون قلبها قسي هي قلبتي قسا وانا قلبي عليها برشي يلا المباني يلا المباني يلا المباني اللي مغلون قلبها قسي هي قلبتي قسا قلبتي قسا قلبتي قسا وانا قلبي عليها برشي خربشي واه ايا بامات وراسك تحنوا وطبيني وطبيني طبيناتي من زوجي دحنتني وطبيني طبيناتي يا عذابي يا محناتي وطبيني ليها ليها حرق الله قول ايديها يا المظانين يا المظانين يلا مباني اللي مغلون قلبها قسي قلبها تقسى قلبها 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 تقسى وانا قلبي علي خربشي ابن الكلب ابن حرتك قالوا امونو عليش بدش تشربي هكي بارت روتسالي شتوت عبوش المحرم ها ها
העין מייצרת חדשות כל הזמן. יש כאן ארבעה עיתונים מקומיים, יותר מאשר בתל אביב. וחוץ מזה, בכל נושא שנוי במחלוקת, אנשים פה כותבים ומפרסמים קרוזים וקרוזי נגד, ואחר כך קרוזים נגד הנגד. אבל החדשות הכי מעניינות עוברות כאן מפה לאוזן. יש כאן ממש סוכנות חדשות יישובית, כלל יישובית, מהירה מאוד, יעילה מאוד, ויש לה סניפים כמעט בכל חצר. קובע. מי כבר נולד בראש העין? אי אפשר לצאת רגע אחת מהבית מבלי שמישהו ישאל אותך לאן אתה הולך. בר מסווה. בר מסווה. לא, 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 חתונה, יא בנת עמי, חתונה. מי? הבת של מורי סעדיה. הבת של מורי... זאתי שהייתה עובדת באופנה. הייתה יוצאת ככה מהבית קסר קסר וסר סר סר. ואימא שלה רצה אחריה עם מעיל אפילו בקיץ. אומרת לה תתלבשי שלא תתקררי. או שלא ידברו. כן, כן, זאת זאתי. ומי החתן? הבן של סלח. מה קרה? דווקא רופא. רופא? כן. איזה רופא? רופא נשים. רופא נשים. והיא הסכימה? מה הסכימה? אני לא הייתי מסכימה. רגע, רגע, מה? שהבעל שלי הגיע כל היום בנשים. למה לא לקחה לרופא שיניים? לא, לא, רופא שיניים לא טוב. למה? את זוכרת את צנעני, הרופא שיניים? שבא אליו חמותו עם כאב קטן קטן ככה. והוא הוריד לה את כל השורה. ואז נהיה סכסוך. סכסוך, סכסוך. כן. היא, מה עשתה לו? מה עשתה לו? עשתה לאבא שלו. את זוכרת את מורי יחיה? הקצב מהשוק. הלכה ואמרה בשמועה, ברמיזה, שהיא בעיניים שלה ראתה שיש לו חותמת כשר מזויפת בבית, ושהוא מוכר נבלות. יחיה הקצב. כן.
שהפסיק לעבוד בגלל הדיכאון. ها? הוא היה שותה מסכן. באמת אמרו שזה בגלל אישה. לא, לא, לא. אתה יודע, מסכן, נשבר לו הלב. אתה יודע מי הציל אותו? מי? הבן שלו. הבן שלו? כן. איזה? זה שחתכו לו את הרגל. יו, מסכן נכה. חס וחלילה. חס וחלילה. הוא החלוץ של הפועל. חלוץ? אמרת בלי רגל. הוא עבד בנגריה. נו. נכנסה לו מכונה באמצע, חתכה לו הרגל, חצי. יו. לקחו אותו מהר לבית חולים, כן. הדביקו, חיברו ותפרו. כן. ואמרו מאז, כן. כל פעם שהוא בועט את הכדור ברגל החתוכה. כן. גול יעשה לו גול מקילומטר. יו, לא מאמין. מה גול? גול גול בעיניים שלי. מה? והיה מזה סכסוך. סכסוך? רגע, רגע. למה סכסוך? במשחק הקובע, כן. השופט הרחיק אותו, הם הפסידו במשחק. חקרו, כן. דרשו, דרשו, חקרו. למה השופט הרחיק אותו? הוא בחור טוב. כן. ואז גילו. השופט עיוור. השופט, כן. קרוב רחוק של יוסף מהקבוצה השנייה. הוא נשוי לגיסה של שרעבי, שהוא בסכסוך עם האבא של השוער עוד מתמה. כן, נו, נו, אני הבנתי. המשחק מחור. לא. לא. אשר אבי הזה, הדודה שלך. כן. האמא שלו והאמא שלך, אחיות. רגע, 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 מה את רומזת? שהאמא שלי מכרה את המשחק. אני... מה? אני באמת לא יודעת, ככה אומרים. מה זה אומרים? מה את אומרת? מה אומרים, אומרים? מה, את רוצה להגיד שהמשפחה שלנו זה משפחה של רמאים? תגידי, מה, גם את רוצה סכסוך? שיהיה סכסוך, 40 שנה אנחנו בסכסוך. 41 שנה אנחנו בסכסוך. אני אהיה עוד שנה בסכסוך. לעולם בעד נהיה מסוכסוך. מה קרה? מה יש? מה קרה? שום דבר לא קרה. יא בובו, תשב, אני אעשה לך כוס קפה. לא, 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 קפה לא טוב. זה לא טוב ללב, קפה. תשב, יא עיוני, אני שמודי. אתה באמת איש טוב טעם. כן, כן. תאמין לי. אם לא, היו מחתמים אותי עם הממזר, בן הממזר, שאני כבר איתו 40 שנה. 41. ואחד. כן. הייתי בוחרת בך. שמן זית זך. כן, כן. תשב, תשב, אני... לא, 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 אני צריך ללכת פה לזה, לקופת חולים. היה וחתונה. פעם אחרת, יהיו עוד חתונות. כן. גלק, גלק, נכה מקילומטר גול. רומיה, שמעת, גבריאל מסכן חלה. היה לו סכסוך משפחתי בגלל שופט כדורגל. וגילו לו מחלת לב, רצה ללכת לחתונה וקיבל את כפה. עכשיו הבנת למה עבר קודם האמבולנס עם הספסוך. הכל בגלל הסכסוך. נולדתי בראש העין במחנה האוהלים בחורף קר גדלתי בראש העין בכל שבת לאן טיילנו למבצר פעם בשבוע היה לנו קולנוע מטיילים ברוח עולמים על אופנוע לא טענו גדול באוהל קר פרוץ למים ניינה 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 אך בייבי שמורה פינה חמה עדיין לראש העין של ילדתי יצאתי מראש העין מצאתי עבודה, היה לי קצת מזל הרחקתי לראש העין טיילתי בעולם עם להדן עם בן איפה לא היינו, לונדון, ריו, פלו, אלטו מבצרים גדולים,
איזה של אנטיפטרוס לא תערום לגדול באוהד הרפרוץ למים נאי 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 אך בליבי שמורה פינה חמה עדיין לראשי של ילדתי נולדתי בראשי הוריי ואחיותיי גרים שם עד היום כל פעם לראשי אני קופץ עם ילדתי לומר שלום מחייכים אליי כולם תראו מי בניסים פה יש חתן תנך צעיר כולם כל כך גאים בו לא תענו לגדול באוהל תרוץ למים נאי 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 אבל איפה אני מרגיש תמיד בבית בראשי של ילדתי לא תענו לגדול באוהל תרוץ למים נאי אהלן יגאל. אהלן וסהלן. אתה ראש מועצה, וזה תפקיד מכובד מאוד ורציני מאוד. אבל בכל זאת היום פורים, ואני רציתי לשאול אותך, אם יש דברים שמצחיקים אותך בראש העין? דבר שכיח, לאמא יש טבון בגינה, ולכלה לצד זה יש מיקרוגל. זה השילוב בין ישן וחדש. מאוד, יש עוד דברים מהסוג הזה כאן? בבוקר אחרי בית הכנסת רואים את כולם עם תליתות יוצאים, הביתה, בשבת, ואת הצעירים רואים הולכים לכדורגל. אף אחד לא כועס אחד על השני? כולם נחמדים, סימפטיים, ליברליים אחד עם השני, פשוט אידיליה. יש 120 בתי כנסת ו-26 קבוצות כדורגל. אז אני מבינה... הכל שייך לראש העין. אני מבינה שלכל משפחה יש או קבוצת... אני מבינה שכאן לכל משפחה יש או קבוצת כדורגל או בית כנסת. קצת הגזמנו, אבל לכל שכונה יש קבוצת כדורגל, וכל רחוב יש שלושה בתי כנסת. תגיד, יש כאן מסעדות? קשה למסעדות להתחרות בבתים. לאן שלא תיכנסי, תקבלי מרק רגל, ג'חנון, כל בית הוא מסעדה בראש העין. אז מסעדות פה זה עסק רע. יש לו סיכוי בקרוב, כי באים הרבה מאוד אנשים שפה יהיה להם נגיש מאוד לקבל ג'חנון כל שבת. טוב, אז אתה רוצה לברך במשהו את הקהל הזה? חג שמח לכולם, והרבה שמחה כמו כל השנה אצלנו. אמן.
شوشان سمحا ليهودي مباروخ مرد خيبة عرور هبان كمو أزبي عدن كمو أزبي عدن كدوي داحية لخلي عدها من يداو داحية شوشان إيرا بيرا شوشان سمحا ليهودي مباروخ مرد خيب عارو رهبان كمو أزبي عدان كمو أزبي عدان كدو داحية نخلي نتها من يداو داحية. התוכנית משודרת במימון ארמונות אליזה רחובות, אולמות מפואר.